אז הקיסר כאן והוא נושא הרצאה ששמה ההרצאה שכל יהודי חייב לשמוע. מוכנים להתחיל ללמוד? טוב, בואו נראה מה אומר הרב חיים חזקיהו מדיני. זה אחד מהגדולים והמקובלים, בגיל 13 כבר היה מורה הוראה. תואר של דוקטור היה לו בגיל 13 כבר, אוקיי? הוא כותב כך, ברך אכילת בשר. כמה גדולים יתירו לאכול בשר בזמן הזה בדיעבד? ומרן החידה כתב בספרו, הנה המקור, שגם בנוגע להיתר בדיעבד ראוי שלא לאכול בשר, ושזה מועיל לכפרת האדם ועדיף שלא. זה היתר בדיעבד, אני אחזור חזרה לאותה שקופית. כתוב בשולחן ערוך, בן אדם אומר לי, שמע, מה שאתה אומר מצוין, אבל בפועל אני פותח שולחן ערוך, הלכות שבת, סימן רשנון, לא קיצרתי, זה כל ההלכה. אין המשך להלכה הזאת. ירבה בבשר ויין, מגדנות, כפי יכולתו, הנה, זהו. אבל כמו שזכרנו בתקופת התנ"ך, לא הייתה תעשייה, לא היה צער בעלי חיים, העגל היה יונק גם מהאימא, לא היו מפרידים אותו. בכל אופן אמרו חכמים, שזקנים של חכמים, ככל שמתבגרים, דעתם מזדככת עליהם, נכון? לא כמו בזקני עמי ארצות שדרשו את זה להפך, תלמידי חכמים אמרו, דעתם מזדככת עליהם. אז אם מרן אמר את זה פה, שהוא היה בסביבות הגיל 40 שכתב את השולחן הערוך, מעניין מה הוא אמר בסביבות הגיל 60, אותו רבי יוסף קארו, נכון? דעתו מזדככת עליו. אז בוא נראה, ספר מגיד משרים, זה עוד ספר של רבי יוסף קארו, שהוא כתב אותו סדר גודל של 20 שנה לאחר השולחן הערוך. ספר מגיד משרים זה למעשה מלאך שהתגלה לרבי יוסף קארו, והיה מדריך אותו, רבי יוסף קארו היה כותב כל מה שהמלאך היה אומר לו. וכך המלאך אומר לו בזאת הלשון, לרבי יוסף קארו, מה שהלכת אתמול לבקש בשר? בשוק, הלך, ואיבדת חצי היום. ולא יכולת למצוא. ואף תרנגולים שבאו לידך לא הצטעי המילתה. לא יצא בסוף שקנית, לא משנה יקר, לא יקשר, לא משנה מה הסיבה. הכל מאיתי, מהשם היה. למה? להודיעך, שהבשר והיין שהם משכן היצר הרע, אין לרדוף אחריהם. כי בזולתם יחיה האדם, ולא רק זה, איך זה קשור ללכות שבת? כי הלא בזולת בשר, כיבדת את השבת. כך במלאך משמיים ומדריך את רבי יוסף קארו, שבזולת בשר כיבדת את השבת. לכן חדל לך מהרהורים, כי אם בתורת השם כל היום. תשמע את הרב קניבסקי בבקשה. איזה כשרות אפשר לסמוך על בשר ועופות? לא מכיר. לא מכיר. יש לנו חמישה מכתבים שלו שהוא אומר לו לאכול. תראה את המכתב. שאלה. אני ילדתי לפני כחודש וכיוון שלא מזדמן לנו שליטה פרטית, וגם זה עולה יקר מאוד, יוצא שאני לא אוכלת עופות במשך זמן ממושך, ואני מרגישה שזה חסר לי מבחינת כוחות, וגם דואגת לתינוק יונק. וכן, יש לנו ילדים בגילאי 4, 9, 12, 15, 16, שגם לא אוכלים עופות מסיבה זו כבר תקופה ממושכת, גם לא בשבתות וחגים. השאלה היא, מה עליי לעשות, וגם מה עם הילדים שצריכים לאכול נכון כדי להתפתח? ואם כן, לאכול עופות, אז מאיזה הכשר עדיף? כן? למרים היקרה, הרב שליטה, זה הבת שלו, כתבה את התשובה. הרב שליטה ברך אותך בברכה והצלחה ונחת מהילדים, ואמר שתתחזקי בתפילה ותשתדלי להתפלל 3 תפילות ביום, והשם יעזור. שורה אחרונה, הרב אמר שזה לא יזיק לכם שאתם לא אוכלים עופות. הרב קניבסקי, אפשר גם ילדת, גם ילדים קטנים, בלי עופות. הפוך, היא שאלה איזה הכשר? מה, הוא לא יודע שיש שאיריס? מה, הוא לא יודע שהבן שלו יש לו שליטה? מה, הוא לא יודע? מה, הוא לא יכול להגיד? הרי בני הבית כולם אומרים שהוא אוכל את זה! אז מה, למה שהיא לא תאכל עופות? הוא יאכל עופות? מפה אתה רואה שהכל זה בלוף, מה שמחרטים את האנשים. איני מכיר! זו התשובה שלו, איני מכיר. אנחנו נחיל בפסק הלכה שיש היום, על דעת כל רבותינו, שיש היום איסור חד משמעי, לרכוש מוצרים מן החי. מסכת חולין זה המקום המוסמך ביותר לדון בענייני הלכה והתלמוד. חכמים אומרים כך, הם מתחילים... זה מגמרא, כן. לימדה תורה דרך ארץ שלא יאכל אדם בשר אלא בהזמנה הזאת אשר יצוד, כי כתוב במקום אחר כי יצוד איש תת חיה ועוף. זאת אומרת, אתה רוצה לאכול בשר, לך תצוד. זה אחד. ביור הדבר, שאם ירגיל האדם את עצמו לאכול מן הבהמות המצויים איתו בביתו, כמו שור, עז וכו', אז הוא כל היום יתאווה תאווה. זה כבר לא יהיה לו פעם בהוא מתאווה לאכול תאווה, זה כל היום כבר. וירגיל עצמו באכילתו, דבר ביום ביומו. הוא מעלה פה תיאוריה לפני 400 שנה של משהו שכאילו לא נראה כזה הגיוני על המציאות שאנחנו חיים בה ממש. אבל אם לא יאכל, עד אשר יצוד ביערות ובמדברות, צד חיה ועוף, אז יש לו סכנה ותורח גדול לתודם, נכון? אדם הולך לצוד, יורד עליו גשם, הוא מתלכלך, הוא נפצע, נכון? הוא צריך לשכב, קשה לו, הוא מתעייף, אז תשקוט אהבתו, כי אין האכילה שווה בגודל הצער והתורה. לא ישתלם לו. לכך נאמר, אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכל. מה שיש לנו לשאול זה מדין מה נאסור את אותה ביצה, את אותו חלב, את אותו בשר, שהוא בא מצער בעלי חיים, אוקיי? המצווה היא צער בעלי חיים. אלו המקורות, יש לנו 6 מקורות, כמו ולחם על כל מעשה, וריבה למד שזה הלכה למשה מסיני, לא תחסום שובד בשור, וכולי, אלה 6 מקורות שמהם למדו חכמים את איסור צער בעלי חיים, שהוא מהתורה. על פי רוב, וכך זה נפסק להלכה, צער בעלי חיים, איסור מדאורייתא. מהתורה, אוקיי. עכשיו צריכים להדגיש מהם אותם עבירות, מה נעשה שם אותם עבירות? אנחנו נקרא, הפרדת עגלים בשעת הלידה מאימם, זה כל אחד יכול לראות את זה היום בסרטונים ביוטיוב, איך שהפרה ממליטה, במקום, לאו דווקא הפרה, כן? גם עז. במקום, באותו רגע, לא נותנים לאמא ללקק את העגל שלה. מושכים אותו עוד שהוא רטוב ממנה. לא משאירים אותו עצה. כל זה בשביל שהוא לא יגנוב את החלב, כי החלב הזה ראוי בסופו של דבר להגיע לסופר, כן? למקרר לארסנל שיש בסופר של מוצרי החלב. כיתום מקורם של אפרוחים ללא הרדמה, מאחר ולוקחים את האפרוחים ושמים אותם בכלובים מאוד מאוד צפופים, בשביל שלא ינקרו אחד השני מהטירוף, מהשיגעון, אז בגיל קטן ישר לוקחים אותם ופשוט עם קטר מלובן באיזה 700 מעלות חום, קוטמים להם את המקור, חותכים להם את המקור. זה כאבי תופת, זה נעשה בלי הרדמה. זו עוד עבירה חמורה שאנחנו רואים. חישמו תרנגולות למוות. כל התרנגולות שבמשך שנתיים הטילו ביצים ועבדו קשה, בצער מאוד מאוד גדול, בשביל להביא לאדם את הביצים, מה נעשה איתם בסוף? אוספים את כולם ללא יוצא מן הכלל, שמים אותם על סרט נע, עם מכת חשמל, וכולם עוברים מכת חשמל למיטה. אנחנו יודעים על גדיעת קרניים ללא הרדמה, שקוטמים להם את הקרניים משיטות, עם סודה קאוסטיק, זה שורף, זה מטפטף עליים,
שחיטה בפני בעל חי אחר, לא הרבה יודעים. שהמון מהפוסקים אסרו לשחוט בעל חי בפני בעל חי אחר. חוץ מבעיות כשרות שצימו קריאה וכאלה, הם אמרו שזה צער בעל חיים, כך כתב הבן ישי בפרשת תזריע, כך כתב ערוך השולחן, שזה איסור חמור לשחוט בעל חי בפני בעל חי אחר. שאלה תמימה, האם הפרדת העגלים מאימה נראה לך שזה הטוב הישר בעיני השם? לגרוס אפרוחים חיים במקלות של ברזל? אני חושב שלזכרתי זה בעבירות הקודמות. שלוקחים היום כל האפרוחים בתעשייה, יש להם זכרים, הם רוצים רק את הנקבות בשביל הטלת ביצים, מה הם עושים עם הזכרים? זורקים אותם לתוך בלנדר ענק שטוחן אותם, חלקם יוצאים גוססים, חלקם יתים, ממש השמדה. מדובר על סדר גודל של איזה 20,000 אפרוחים ביום, אוקיי? אז כל הדברים האלה הם בוודאי לא נכללים בעשית הטוב הישר בעיני השם, אבל מה הדין שאסור לנו היום בדין לקנות את אותו מוצר? האיסור הוודאי והמוחלט זה בעצם הרכישה, שהרכישה תומכת בשיטת הגידול של התעשייה ומקיימת את המשכו של צער בעלי חיים. בזה שאתה קונה, אתה תומך באותו אחד שימשיך לעשות את אותו דבר, נכון? אם מגיע אדם עם סחורה גנובה והקונה ממנו מה אתה אומר לו מילים אחרות, מחר הוא יגנוב עוד פעם ועוד פעם למכור. הם רוצים להוציא תפוקה, אז הם עוברים על כל האיסורים האלה, מוכרים, אנחנו קונים והם עוד פעם עושים. זאת אומרת, איך קוראים לאיסור הזה? מה האיסור הזה? איך האיסור הזה נקרא בתורה? זה לשון החוק. ולפני עיוור לא תיתן מכשול ויראת מאלוהיך. בוא נקרא למצווה הזאת. מצוות לא תעשה, אוסרת על הכשלת עיוור בדרך, אבל כוללת בתוכה מה, לא רק הכשלת עיוור, איסור לגרום לאדם לעבור עבירה. בוא נבהר את זה עוד טיפה. מבואר בדברי הרמב״ם, כאיסור לפני עיוור, ומישהו חוטא, אסור לנו להמשיך לגרום לו שיחטא עוד ועוד. זאת ההלכה ברמב״ם. הלכות רוצח לשמירת נפש, כל המכשיל עיוור בדבר, וסיוע עצה שאינה הוגנת, או שחיזק ידי עוברי עבירה. אומרת הלכה פסוקה, שימו לב. שהוא עיוור, ואינו רואה דרך האמת. למה הוא לא רואה דרך האמת? מפני תאוות ליבו, זה טעים לו. או שזה מפיק לו רבע. הרי זה עובר בלא תעשה, שנאמר, ולפני עיוור לא תיתן מכשול. איסור גמור זה איסור מהתורה, מתרייג מצוות, אנחנו לא מדברים על איסור מהחכמים. לכן היום חל איסור גמור לקנות בשר, חלב וביצים, כמובן שמקורם בתעשייה. אבל אנחנו נקרא פה ניסוח מאוד יפה ומדויק של הגריסל לובצ'יק, כי הזנת האדם בצמחים היא טובה ונאותה מאוד. אמנם הזון הבשר הוא בהפך כל זה, הוא מוליד אמרותיה, נוטה ומוכן לאכזריות וחימה והתגברות בזדון, מוכן להתאפש, מביא מהרה אל המוות. מלבד מה שאמרו בהריגת בעלי חיים לעמוד האכזריות ושפיכות דם חינם, ותראו מה אומר המלבים, כבר באירוע חוקרים שאדם משורש יצירתו לא נברא ללשון מהשומח, כמו שאתם רואים כאן, כך כותב הרב על בראשית א' כ"ט. עכשיו אני אשאל שאלה. יבוא אדם ויאמר, שמע, הוא עשה מצגת יפה מאוד, אני יכול לעשות עכשיו את אותה מצגת ולהראות כן מותר. אני לא מאמין, אבל בוא נגיד שכן, אוקיי? אז מי אמר איזה פנים נכונות של התורה? הפנים האלה שראינו עכשיו, או פנים אחרות שעשו בדיוק נגיד הפוך? אז יש כלל. מה הכלל? אמרו החכמים. אמר רבי יהושע בן לוי, מהי דכתיב זאת התורה אשר שם משה? אם הוא זכה, נעשית לו שם חיים. הוא רואה ברק טוב ורק חיים. הוא לא הורג אנשים בשם התורה ולא בעלי חיים, והיא נעשית לו חיים, הוא חייתה. אם הוא לא זכה, נעשית לו שם איתה. כן? תלמוד בבי יומה. אמר רב חננאל בר פאפה, אף דברי תורה יש בהם להמית ולהחיות. אפשר לדרוש בתורה להמית ואפשר להחיות. היינו דה, אמר רב עליי, למה אם ניבה שמה דחיה? זאת אומרת, אנחנו רואים פה שדעת חכמים נוחה עם השמה דחיה. אז אם דרשנו את התורה לשמה דחיה, לא אמרנו פה להרוג אף אחד, הפוך, לאפשר חיים. אז אני יודע שאנחנו בפנים האמיתיות של התורה. זאת הראיה. אנחנו נסכם, אנחנו יודעים ששני אידיאלים הגדולים ביהדות, אם זה בראשית, אדם הראשון, זה טבעונות, וגם חזון, אחרית הימים, הוא טבעונות. עכשיו בואו נציץ טיפה על העתיד, נראות שאנחנו לא מנבים פה שום דבר על העתיד, אבל לראות מה השקפה של, של חלק מהחכמים לגבי לעתיד. אז בואו נביא דברי הרב קוק, וכיוון שאי אפשר שיהיה בזה רצוננו שישלם, יבואו אנשים ויגידו אנחנו רוצים את המקדש, שוקחים קורבנות לעשות ככה. לא יבואו אנשים מצד שני יגידו מה פתאום, לא רוצים וזה לא מתאים וזה לא נכון ולא מאמינים. לא יהיה בזה רצוננו שישלם, נכון? בגלל שלא יהיה בזה רצוננו שישלם, ודאי יהיה כוח ביד בית דין הגדול להחליף את הקורבנות של הבהמות למנחות מן הצמחים. ועל זה נאמר התעודה האחרונה והרבה על השם התעודה, דווקא מנחה ולא זבח, ועל זה נאמר בדברי חז"ל כל הקורבנות בטלים ותודה אינה בטלה, מוסף על הלחם שהוא עיקר גדול בזה. עוד אחד שמתייחס לגבי בית שלישי, זה הרב חיים הירשנזון, פשוט מלכי בקודש, אחד מההוגים החשובים והגדולים. ובאיגרת ששלח לרב קוק, הרב הירשנזון הוא כותב משפט, שזה הופך להיות המשפט של הסלוגן שלו. אבל הדעת וההכרה לא תשוב לחזרה, ולא תלך לאחור להשיב את האי תרבות לתרבות. אז כמו שאמרתי, העניין של התעשייה המודרנית והצער בעלי חיים שבעלי החיים עוברים, מביאים אותנו לדבר על האידיאל. גם אנשים טבעונים היום שלא אוכלים, אם יגידו להם, רגע, אם נביא לך גבינה או בשר או לא משנה מה, מבעלי חיים שלא עינו אותם, שלא אהבו צער בעלי חיים, שגדלו במושב ונהנו והיה להם גן עדן, אתה תאכל? הוא יגיד לא. למה? כי זה כבר לא מהסיבה של צער בעלי חיים. הצער בעלי חיים הביא אותי בתודעה כבר לחשוב על האידיאל. אבל לפני זה הוא לא היה מצליח להגיע לאידיאל ישר, להגיד, רגע, אני לא רוצה לאכול בעלי חיים. היה חייב שיעבור שיבין איזה סבל הם עוברים. אני לא אוכל בגלל הסבל, אני לא רוצה לתת יד בזה. ועכשיו, גם אם לא יהיה סבל, אני לא אוכל, כי אני לא מאמין שצריך לאכול אותם, כי האידיאל, תבונה מעצמיה. זה נקרא עוד נקודה אחת מרבי יוסף אלבו, אחד מהראשונים, שכותב כך. ובעבור זה, כן, שיש תכונה רעה, לשפוך דם חינם, וגם אכילת הבשר, מה היא תוליד? עובי והאחירות והאטימות בנפש, זה מטמא את הנפש של האדם. בעבור זה, בעבור הרע וההיזק המרובה, שאפשר שימשך מזה אליו, ולכן אסר אכילת בעלי חיים לאדם. אבל יש כאלה ששואלים, או שאומרים, מה אתה הולך לרחם על בעלי חיים, סיימת עם בני האדם, נכון? קודם תרחם על בני אדם, אני שמעתי לא פעם ולא פעמיים את הטענה הזאת. אל תרחם יותר מאלוהים, תרחם קודם על בני אדם. זה השקר במטבו, אין שקר יותר גדול מזה. ולמה? קודם כל אם אתה רוצה לעורר מידת רחמים אצלך, תעורר רחמים לא על מישהו שפוגע בך. לא על מישהו שמדבר עליך לשון הרע, לא על מישהו שתוקף אותך, לא על מישהו שאתה מקנא לו, לא על מישהו... בן אדם, אתה חי איתו באינטראקציה, הוא פוגע בך, הוא גנב לך, הוא לקח לך, הוא דיבר עליך. פה אנחנו מדברים על בעלי החיים שלא עשו לך רע לעולם. אתה לא מקנא בהם, אין להם קנאה בך, לא דיברו עליך לשון הרע, אין לך שום סיבה לכעוס עליהם. אז אם כבר אתה רוצה לדבר על רחמים, תתחיל בדבר הבסיסי ביותר הזה. זה שפוגע בי, קשה לי, רחם עליו, הוא פוגע בי. אז איפה מתחיל הרחמים? הרחמים מתחילים לא בזה שפוגע בי, בזה שלא פוגע בי, שלא עשה לי מאומה. שאם אני מגיע לבית דין, לבית משפט, אין לי טענה אחת לטעון כלפיו. זה בעל החיים. אין לי שום טענה לטעון כלפיו. תתחיל בו, תרחם עליו. אז זה טענה שקרית לבוא ולטעון את זה, תרחם קודם על בני אדם, ואחר כך, כאילו יש לנו סך מסוים של רחמים, שאם בזבזתי אותו פה, אז זהו נגמר, אני לא יכול להמשיך לבזבז אותו במקום אחר. אנחנו נסכם, אנחנו יודעים ששני האידיאלים הגדולים ביהדות, אם זה בראשית, אדם הראשון, זה טבעונות, וגם חזון אחרית הימים, הוא טבעונות. תודה רבה לכולם.